סיימנו עם המוסלמי, יותר נכון התחלנו עם המוסלמי, אם אתם זוכרים, כשבאנו לדבר על האסלאם, אז אמרנו על נקודות הבחנה ביניהם, אני חוזר עליהם במהירות, כי מרגע זה בעצם סיימנו עם הדתות ואנחנו מתחילים עם עם ישראל. אז אמרנו, נקודת הבדלה ראשונה, אמרנו, זה עצם ההתייחסות, יש פה עוד ספרים, תעבירו אחורה. נקודת הבדלה ראשונה שדיברנו, דיברנו על הנוצרים שמתחלקים לכמה סוגי נוצרים. דיברנו על הקתולים, דיברנו על הפרוטסטנטים, דיברנו על המחלוקות ביניהם. דיברנו שהעיקרון אצל כולם, הערך המכונן אצל הנצרות, עם ישראל היה, חטא עם ישראל כי לא קיבל את אותו האיש, לא קיבל את ישו, ומרגע זה יש עם ישראל חדש. מה שנקרא תמה הברית הישנה, התחילה הברית החדשה. שמנו את זה בצד ואמרנו שהקמת מדינת ישראל הייתה שבר גדול. כי כולם דיברו בנצרות, ואמרו שבנצרות, אז למה נשאר עם ישראל אם יש עם חדש? כי העם הזה נועד לסבול, וכל הזמן תראו כמה הוא סובל, ותדעו, אתם יודעים למה עם ישראל סובל? תראו מה קורה למי שלא מקבל את אלוהים, למי שלא מקבל את המשיח, את האב הבן ואת רוח הקודש. מי שלא מקבל, עניינו עכשיו לסבול כל החיים. זה רק הקתולים או כולם? זה היו הנוצרים. כן, אבל... רגע, מדינת ישראל הייתה שבר. הקמת מדינת ישראל, העם הסובל, פתאום קם לתחייה. מדינת ישראל שברה את התיאוריה הנוצרית. עוד רגע נגיע למה הפרוטסטנטים הוסיפו. הקמת מדינת ישראל שברה את התיאוריה הנוצרית. דיברנו על זה, אם אתם לא זוכרים. שברה את התיאוריה הנוצרית, ועוד יותר מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים 1967, שמדינת ישראל בעצם הגיעה גם לירושלים. כי כל עוד זה היה אפיזודה חולפת, הכל בסדר. ואז הקתולים ממשיכים עם אותה נקודה, חוסר הכרה במדינת ישראל. היום יש כבר קתולים חדשים, בעיקרון זה חוסר הכרה במדינת ישראל ושנאה למדינת ישראל. עכשיו אני עובר, הפרוטסטנטים התחילה שיטה חדשה. קוראים לה לא שיטת החלפת העם, שיטת השלבים. מה אומרת שיטת השלבים? הגאולה תהיה ככה. כל עם ישראל, עם ישראל יחזור ויתחזק, יקים מדינה, יגיע לירושלים, יכבוש את הכל, יבנה את בית המקדש, ינצח את כולם, יבנה את בית המקדש, ואחרי בניין בית המקדש, אותו האיש, ישו יתחיל להופיע בשמיים, ופה למטה כולם יתנצרו, ואז יהיה קידוש השם גדול, כל עם ישראל יתנצר, ומי שלא יהיה גומגוג ומגוג נגד הכופרים. ולכן הפרוטסטנטים מתחלקים לשתי קבוצות. פונדמנטליסטים שהם בעד מדינת ישראל, אתה יכול לשמוע אותם מדברים, הם יותר קיצוניים מהימנים הכי גדולים. הם קיצוניים חבל על הזמן, ולהרוג את הערבים ולתכן כסף, הם תורמים להתנחלויות ותורמים לישע ותורמים פה, הכל מגיע מהפרוטסטנטים פונדמנטליסטים. יש פרוטסטנטים ליברליים, הם בעד שלום עולמי. הם גם בתורת ההחלפה הזאת, בתורת השלבים הזאת, אבל עם ישראל מהרגע שהוא נהיה עם כובש, הוא מונע את הייעוד ההיסטורי שלו, ולכן הם נגד הכיבוש. בסדר? זה קתולים, זה פרוטסטנטים. יש עוד, דנו בזה, אני ממשיך הלאה. כן. נחזור לזה, לא נחזור, נכון? אמרנו שנקודת הסתירה בנצרות זה דת של ייאוש. כי אלוהים התגלה ומת. אתם יודעים מה זה שאלוהים הוא מת? סתם, תחשבו, אלוהים מת. ישעיה מדבר על המבכות את התמוז. אתם יודעים מה זה התמוז היה? איזה עבודה זרה, אתה צודק. רגע, רק שתדעו, כשנלמד על המרקוליס, מרקוליס זה עבודה זרה, זורקים עליה אבן. כשנלמד על הפאור, פאור, היו עושים את הצרכים עליו, שירותים. וכשנלמד על התמוז, זה עבודות זרות עם שכל. אתה מסתכל ואומר, איכם עבדו איזה פסל. זה היו עבודות זרות עם עומק. התמוז היה בובה קטנה, חלולה מבפנים. חלולה. היא הייתה ריקה מבפנים, חלול. בובה, בפנים זה היה חלול, והעיניים שלה היו מגופרית. ובתוכו היו מדליקים נר. ואז העיניים היו לאט לאט. הפסל היה נראה כאילו הוא בוכה. והיה תמוז. מבכות את התמוז. הפסל היה בוכה. אלוהים בוכה! אתם מבינים מה זה אומר שאלוהים בוכה?
תחשבו רגע, דת של ייאוש. כי תמיד אתה אומר, תראו, המצב פה, אני לא יודע מה יקרה, בעזרת השם. יש מישהו שמסדר את זה שהכל יהיה טוב. יש מישהו שדואג שהכל יהיה בסדר, הכל יהיה טוב, הכל יסתדר. יש אלוהים בשמיים, לא? יש ריבונו של עולם שמסדר את העניינים, בעזרת השם יהיה בסדר. תמיד כשאתה עובר איזה אירוע, אתה אומר, בעזרת השם יהיה טוב. אתם מבינים מה זה דת שאלוהים בוכה? אלוהים מיואש? ריבונו של עולם מיואש מהמציאות? זה עבודה זרה כזאת. עוד שנייה, גלעד. הנצרות זה אותו עיקרון, זה תוצאות מהנצרות. הנצרות זה אותו עיקרון, אלוהים מת. למה אלוהים מת? כי הוא לא הצליח לתקן את העולם. אז הוא מת. ומרגע זה כל מה שנשאר לך זה לצפות למוות. ואל תתחתן, ואל תשתה יין, ותגור במנזר, זה שיא המאמין, זה הרב הראשי. אל תתחתן, ואמרנו, אצלנו זה חוטא. אדם שלא מתחתן הוא חוטא. עובר עבירה, אדם שלא שמח בחייו, הנצרות תמיד עם הפרצוף הרציני, הקר. הם הכניסו לעולם את כל זה. את הרצינות, את הכבדות. אדם לא שמח, הוא אדם חוטא. מה זה לא להיות שמח? מה זה לא להיות מלא כוחות חיים? עוצמות, אנרגיות, שמחה. להתמלות מזה. אנחנו לא נגד החיים. אין שום דבר שהוא נגד החיים. אנחנו מלאי כוחות חיים. כן, גלעד. ויאמר אלוהים ויתעצב אל ליבו, לא טוב, כל היום רק רע וכל זה, נכון? צריך ללמוד את זה. או וינחם על... זה אותו דבר, זה וינחם. לא, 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 זה משהו אחר. קהלת זה שלמו עם עצמו. קהלת זה שלמו עם עצמו. אין חדש תחת השמש או זה, יש תקווה לכל מעשה אדם או אין. זה שלמו עם עצמו. מי שיודע, שלמה, כל חצי פרק הוא מעלה מהלך פילוסופי תיאורטי ומפיל אותו. וגם זה הבל. מעלה עוד מהלך, ראיתי את החוכמה ואמרתי לחוכמה, וגם זה עוול. ראיתי את הכסף ואת העושר, וגם זה עוול, הוא רעות רוח. זה מהלך שלם ששלמה עם עצמו. אני קהלת, מלך בירושלים, ראיתי את הכל, ראיתי את כל המעשים, ראיתי... זה שלמה עם עצמו. ובראשית זה בדיוק הדוגמה הגדולה. ואיך זה שונה מתמוז או... כי זה לא ייאוש מהעולם. זה הבנה, זה כמו שאני רואה אותך, ואני מתכנן שאתה תהיה... אדם גדול. ופתאום אני רואה אותך ואני מתכנן שאתה תהיה, אתה עכשיו בצבא ואני רוצה שתהיה קצין. ואני רואה ואני אומר, הוא מתאים להיות קצין, הכל טוב, הוא הולך להיות קצין. ופתאום אני רואה אותך באיזה אירוע אבל קשור, שובר שמירה, עושה משהו לא טוב. אז אני באותו רגע מתעצב, אני אומר, טוב, כנראה שהדרך תהיה ארוכה. אתה מבין את ההבדל? לא, אם ככה לא יצא ממך כלום. כנראה שהדרך תהיה ארוכה. רואים את זה בבראשית מפורש. כנראה שהדרך תהיה ארוכה. אם אין יותר דרך, אז הפרשה צריכה להסתיים בספר בראשית. למה יש עוד ויקרא, למה יש עוד לך לך חיי וירא חיי שרה? כי אתה אומר, טוב, טוב, הבנתי. כנראה שצריך להוליד אומה כזאת. עם שלם כזה. אברהם אבינו, יצחק, יעקב, עכשיו עם ישראל. כל המהלך כולו. בסדר גלעד? יאללה, המשכנו מזה, אז אמרנו, זאת הנקודה בנצרות, דיברנו עליה, דחינו אותה, אני לא נכנס אליה. מתוך זה הגענו לאסלאם, אמרנו באסלאם, סתם כידיעה, חילקנו בין הסונים לשיעים, אמרנו זה 70-30, הסונים הם 70%, חילקנו בשיעה, אמרנו איפה היא מתחילה, מתחילה כסיעה במרד של עלי, של עלי, שלאחר מכן נשחט ונרצח. אמרתי, האסלאם זה דת שכל היום רציחות. כל היום רציחות, אתם תראו, כל הקוראן הוא ספר של מעשי המלחמה של מוחמד, שמהם לומדים לחיים על כל המלחמות שקורות, החל מקרבלה, נגף, מדינה, חייבר, אל מוקעתה, אל קקעויה, אני לא איך קוראים לזה שם. לא זוכר, זה כל מיני שמות בערב הסעודית, שם זה בעיקר מתחיל. שם זה בעיקר מתחיל, דיברנו על הקתולים, דיברנו על באסלאם, בתוך השיעה, שמנו אותה בצד, דיברנו שמהם יצאו העלאווים, העוד יותר כופרים והדרוזים וכל מה שהלאה, דיברנו בסונה, על החמישה פלגים בסונה, חמש שיטות, איך להבין את הקוראן, אמרנו שהמוטו המכונן של הדת הזאת זה המכתוב, כתוב, הכל כתוב,
הכל כתוב, הכל מכתוב, ולכן זה כמו הקראים, מעין דומה לקראים, תורה שבכתב, ולכן זה דת מאוד אכזרית, כי אם הנצרות לקחה את החסד, ואתם יודעים, יותר מדי חסד זה מסוכן מאוד. יותר מדי חסד זה מסוכן, מה? חסד בלי סדר, חסד זה שפע, זה אהבה, אבל הדת של הכי הרבה אהבה, הדת של הכי הרבה חסד, אירופה התמלאה בדם. אירופה עד היום רוויה משתי מלחמות עולם, שתי מלחמות עולם, שנהרגו בהם 180 מיליון איש, 170 מיליון איש, 110 מיליון איש במלחמת העולם הראשונה, 55 מיליון איש, עוד לפני היהודים, במלחמת העולם השנייה, אירופה רוויה בדם. בדם, בשם הצדק, החסד, האמת, השלום, כל התרבות הנאורה כאילו. בכאב לב אני אומר את זה. אז האסלאם זה אותו דבר מהצד השני. למי? אחד, אתה שואל שאלה היסטורית. אתה שואל שאלה היסטורית. מה? לא, אתה שואל שאלה היסטורית על ההתרבות. בעולם שאין בו אמונה, אין בו ילדים. העולם הנוצרי, מכיוון שהוא איבד את האמונה, אני מסביר, אני הולך עוד שלב. העולם הנוצרי, מכיוון שהוא איבד את האמונה, אין בו ילדים. אירופה, יש לי כמה חברים שגרים באירופה, הם כל פעם באים למדינת ישראל, הם באלה מכמות הילדים בגנים, בגנים ציבוריים. אחי היה ביוון, באיטליה ובבקו, באזרבייג'אן שם. במשרד הביטחון, בשליחויות, כל פעם שנתיים, שלוש, בכל מקום. אומר לי, הם תמיד היו בהלם, בהלם, שאנחנו משפחה עם שלושה ילדים. עכשיו, שלושה ילדים הוא בגיל 30, בעזרת השם עוד יזכה לעוד. אבל זה הלם, כי זה לא קיים. זה לא קיים. אני תמיד מקצין ואני אומר, במדינת ישראל, בעם ישראל, גם בשואה הולידו ילדים. כי זה לא סיפור כספי, זה סיפור של אמונה. עכשיו אני עובר לאסלאם. האסלאם זה דת שחיה על אמונה. מכיוון שחיה על אמונה, אבל זה לא אמונה בריאה, זה אמונה של הכנעה, של דין. קבל על עצמך, גזר דין. אמרתי לכם, זה דת שקורטת ידיים על גניבה. שנייה, שנייה. כשיש אמונה. אבל גם האמונה הזאת לא יכולה להחזיק. ומי שקורא את הנתונים היום על אחוז הילודה באסלאם, החמש מדינות הכי מפותחות באסלאם זה חמש מדינות עם אחוז לילודה הכי נמוך שיש. לדוגמה, ככל שהמדינה יותר כפייתית, אחוז הילודה הוא הכי נמוך. המדינה עם אחוז ילודה הכי נמוך באסלאם זה טורקיה ואיראן. איראן אחוז ילודה הכי נמוך. מי ששמע את אחמניג'אד, אחמניג'אד, אני אומר את השם נכון? ולא אמר, אחמא, עם דלת. אף שנה, נו, אותו תשטות. מי שיודע, שימו לב, הוא כל הזמן דיבר לאנשים האיראניות ללדת ילדים, ללדת ילדים, ללדת ילדים. כי אחוז הילודה באיראן, כמו באירופה, הוא אחוז שלילי. אחוז שלילי זה נקרא שלשני הורים יש שני ילדים. זה כבר נהיה אחוז שלילי. כי לא כולם זוכים. לא כולם מתחתנים, לא כולם פה. אחוז שלילי. ברוב אירופה האחוז עומד על 1.6, 1.8, 0.9, משתנה שם במדינות. אני צודק? נו, מישהו אירופאי. יש להם אתם, יש פה אירופאי מאירופה עכשיו, אתם איזה... נכון? 1.3. כמה? 1.3 ממוצע. ממוצע, 1.3. צרפת אחד ילדים ערבים בחורה. בסדר, עזבו אתכם עכשיו, זה תיאוריות, אני לא צרפתי. מה? גרמניה פרסמה למשל שהיא איבאה מיליון... פועלים טורקים, כי תחשבו, האוכלוסייה בבת אחת, לא, אם למשפחה יש 1.3, זה אומר שב-20 שנה הבאות האוכלוסייה קטנה ב-40%. האוכלוסייה קטנה ב-40%. עכשיו רגע, זה השפעות יותר גדולות. כי מי שמחזיק את המבוגרים זה הצעירים. כלומר, כשיש הרבה זקנים, הצעירים שעובדים, שמפרישים לפנסיה, מחזיקים את המבוגרים. אבל אם יש פחות צעירים עובדים, יש פחות מי שיחזיק את המבוגרים. יש יותר מבוגרים. עכשיו, אבל זה מגמה שממשיכה. אז 20 שנה הבאות יהיה 40% פחות, אבל 40 שנה אחרי זה, 60 שנה אחרי זה, אז במדינה יש המון משרות פנויות. אז הם יבאו מיליון פועלים טורקים. אתם קולטים את המספר? כי לא יולדים. עכשיו, זה פתרון זמני. זה פתרון זמני כי כל הציוויליזציה באירופה הולכת להשתנות. כל המארג האורגני, עכשיו שימו את אירופה בצד, אני לא דיברתי על אירופה, זה גם לא הנושא שלנו.
אמרתי, לשאלה של גלעד, גם באיראן זה קורה, גם בטורקיה, גם בטוניס, ככל שהמדינה יותר כאילו סגרה את עצמה, זה קורה. במדינות המוסלמיות, גם ביהודה ושומרון, וגם במצרים זה כבר קורה. לפני 20 שנה, 40 שנה, ערפאת כל הזמן דיבר, אתם לא יודעים מי זה אפילו, אבל ערפאת כל הזמן דיבר על הרחם על הערבייה, הרחם הפלסטינאית. הוא אומר, אנחנו ננצח בזכות הרחם. מי שיודע, בחמש שנים האחרונות, אחוז הילודה היהודי והערבי השתווה במדינת ישראל. כשהיהודי הוא בעלייה והערבי הוא בירידה. הם כבר השתוו סביב 4 ילדים למשפחה. 3.8, מי שרוצה לדעת במדויק. זה כבר השתווה. וכשהיהודי הוא בעלייה, ובעיקר לא הציבור החרדי משנה את המציאות, המשפחות החילוניות יולדות יותר. שימו לב, משפחות חילוניות, רובם מ-3 ומעלה. זה מדהים, רובם היום נעצרות ב-3, דרך אגב. מה? היה זה תקופה שלהם, איזה קמפיין לחילונים, שללדת יותר, אולי פעם. לא בזכות הקמפיין. לא בזכות זה. היום הרבה בציבור החילוני נעצרים, זה קצת מדהים, על השלושה ילדים. למה נעצרים על שלושה ילדים? אני לא ידעתי את זה, אני רואה שאתם בעניינים. אני במילואים, אחד הקצינים שלי אומר לי, שלושה ילדים, אמרתי לאשתי, זהו. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, איזה חצוף. אמרתי לו, מי אתה? יש עוד נשמה שרוצה שתגדל אותה. אמרתי לאחד אחר, קצין, יהודי ערכי, איש ערכי. אמרתי לו, מי אתה שתגיד זהו? אומר לי, אמרתי לאשתי, זהו, נגמר. אמרתי לו, מה זה הדבר הזה? עוד רגע, אני אגיד לך מה הוא אמר לי. אמרתי לו, מי אתה? יש נשמה שרוצה שתגדל אותה. ואתה תגיד, זהו. לאשתך יש כוחות, היא אומרת, לאשתי רוצה עוד. אז מה הבעיה? מילא תגיד, לאישה אין כוח. טוב, לא חובה, לאישה אין כוח, אין כוח. לך אין כוח, אין כוח, אבל יש לכם כוחות? הוא אומר לי, זה נקרא הילד ה-200,000. למה זה נקרא הילד ה-200,000? אתם צוחקים, אני לא ידעתי. הוא אומר לי, הילד הראשון לא משנה כלום. הילד השני לא משנה, עוד פיתולים, בסדר זה. הילד הרביעי, למה הוא עולה 200,000 שקל? לא רק האוטו, גם הדירות, כי רוב הדירות בישראל מותאמות לשלושה ילדים. את הכל, הוא אמר לי, זה דירה, זה פה, זה שם. אמרתי לו, לא יודע, אצלי בבית, הבית לי מספיק גם לשישה ילדים, גם לשמונה ילדים, ולא צריך להוסיף כלום. אמרתי לו, כשיש מקום בלב, יש מקום בפנים, לכל, לא יודע, זה מתחיל מפה, לא? שתיים, אוטו, נו! אבל אני רואה שאתם בעניינים בקיצור, אני הייתי התמים, אני רואה. אני הייתי תמים, לא ידעתי, אז אני רואה שאתם בעניינים. מה אתה צוחק עוז? ככה זה גם בהושעיה? לא, הושעיה גדלים ברחוב, זה גדול. אתה אומר, זה לא, בעיר אי אפשר לגדל ברחוב, אבל בהושעיה זה... טוב, דיברנו על האסלאם, דיברנו על המוסלמי, אמרנו שהעיקרון של האסלאם זה דין, זה המכתוב, אמרנו האסלאם לא הפכו את אלוהים לעבודה זרה, לא הפכו את אלוהים לעבודה זרה, אבל קימטו את אלוהים להכנעה, לחוסר שמחה ולדין, ומכתוב מה שאמרנו, ודרך זה הוא גם דוחה אותם, ומתוך זה אני רוצה עכשיו לצלול ליהודי. כן, מישהו הצביע, כן, ג'רמי. לא, אלוהים מת זה האסלאם. סליחה. אני אסביר מה הכוונה. כשאתה רוצה לעשות חסד, והמציאות לא מסתדרת, השאלה היא יותר גדולה, מה אתה עושה עם סוגיית הרע בעולם? רע, למה יש רע? מי עשה את הרע בעולם? הרע הוא מריבונו של עולם? מה, אז הוא רע? אז הוא רע? אסורה. זה סוגיה שכל הדתות צריכות להתמודד איתה. מה עשו כל העבודות אלילים? לא, יש כמה אלילים. יש את אל הטוב ואל הרע, והם כל הזמן רבים. ולפעמים אל השמש מתגבר, לפעמים אל הגשם. יש הרבה אלילים בשמיים. כשמשה בא לפרעה, מה הוא אומר לו? מכירים את האלוהים הזה, גם יש את זה ויש את זה ויש את זה. זה כל המיתולוגיה היוונית. אל האהבה ואל השנאה ואל השמש ואל הירח ואל החושך ואל האור. ואל האור מנצח בבוקר, ואל החושך מנצח בלילה. זה מלחמה בין אלים. עכשיו אתה יכול להבין איך יש רע בעולם. התינוק הזה, המשפחה הזאת שנהרגה כולה, ששני ילדות מתו, נכון? מהשאיפת זה. איך יש רע בעולם? מה עשו הילדות? במות כמה הם היו? שנה, שלוש, משהו כזה? מה? 2 ו-4. מסכן לו, מה הם עשו?
אתה אומר, יש רע, איך יש רע בעולם? אז מה מיד מגיעה התשובה? יש אל רע ויש אל טוב. ככה התמודדו עם זה כל דתות, כל הדתות האליליות הפגניות. כל הדתות הפגניות של, של פעם, כל הדתות האליליות, ככה מתמודדו עם זה. מגיעה הנצרות, וצריכה להסביר, אלוהים יש אלוהים אחד, נכון? זו דת הראשונה, עוד רגע נדבר על היהדות. אם יש אלוהים אחד, אז איך יש רע בעולם? איך יכול להיות שאלוהים עשה רע? אם אלוהים עשה רע, אז הוא אלוהים רע. במילים אחרות, איך ריבונו של, איפה ריבונו של עולם היה בשואה? זו אותה שאלה. אז מה אומרת הנצרות? אלוהים עושה רק טוב. אבל העולם לא קיבל את אלוהים. ואז הוא מת. עכשיו אתה מבין למה כל העולם הזה הוא בחטא? כל העולם הזה הוא ברע? כל העולם הזה הוא חטא אחד גדול. כל העולם הזה הוא רע. כל היצרים שלך זה חטא. אתה רוצה אישה? זה חטא. אתה רוצה יין? זה חטא. אתה רוצה שמחה? זה חטא. אבל לפני זה גם לא היה טוב, רק טוב, היה גם רע. כי הם זרקו אותו. כי הוא עוד לא הופיע בעולם. עם ישראל חטא, אז היה רע בעולם. כי אלוהים רצה להעניש את העולם. ואז שהוא הופיע, התקופה שהוא הופיע היה טוב, ואחרי שהוא מת, העולם הוא בחטא. שים לב, זה כל כך הבדל גדול מעם ישראל, שאנחנו אומרים, כל היצרים שלך זה אלוהי. המשיכה שלך לאישה, המשיכה שלך, זה ריבונו של עולם טבע בך. אז אתה צריך לנתב את זה לאישה אחת, כלשהי. הרצון שלך להיות, לאכול, זה רצון אלוהי. ריבונו של עולם גרם שאתה תאכל שלוש פעמים, שתהיה רעב. רק תנתב את זה לברך, לאכול בקדושה, לאכול כמו שצריך. זה רצון אמיתי, זה רצון של ריבונו של עולם. הנצרות, ועכשיו אני אומר, גם דתות המזרח יגידו שהרצון לאכול זה בהמה. תתגבר עליו. הרצון להיות עם אישה, תתגבר עליו. הרצון ליין, תתגבר עליו, כי זה הכל הבהמה שבך. זה לא ריבונו של עולם. בסדר? אז הנצרות בעצם מתמודדת עם זה, עוד רגע אני מגיע לזה. אלוהים מת, כלומר העולם הזה הוא רע, הוא בחטא, הוא באסון, הוא ב... ולכן אין פה כלום. כל השאיפה היא אחרי המוות, עולם הבא. שנייה. עכשיו, עכשיו אני ממשיך. הדת הזאת שדיברה כל הזמן בשם אהבה, רגע, תזכיר רגע שאלה, אני רוצה להגיד רק במילה אחת, האסלאם את היהדות. האסלאם מתמודד עם אותה שאלה. אם אלוהים אחד, אז איך יש רע בעולם? אתה יודע למה יש רע בעולם? כי עוד לא מה? כי עוד לא הכנעת את עצמך אל האלוקות. ולכן אנחנו צריכים להכניע את עצמנו לאלוקות. עם ישראל זה העם היחידי שמתמודד עם זה. איך יכול להיות בורא אחד שהוא עושה גם טוב וגם רע? איך יכול להיות? זה טוב לפרטי, רע חופשי, טוב לכלל ורע לפרטי. מה זאת אומרת בחירה חופשית? אתה עושה את שהוא נתן, כמו שדיברנו כל השנה. אז אני רוצה לעלות עוד שלב. אתה צודק. בדיוק. שבאמת, נסביר, באמת זה כמו אור וחושך. ריבונו של עולם יוצר אור. ויהי אור, נכון? מה קורה במקום שאליו האור לא מגיע? החושך הוא לא יצירה. במילים אחרות, אין כזה דבר חושך. יש פחות אור. אין כזה דבר חושך. חושך לא קיים. לא עשו חושך. יצרו אור, ומקום שאליו החושך לא הגיע, האור לא הגיע, נוצר חושך. אני אגיד את זה אחרת, יש רק טוב. יש טוב. טוב לא מסודר, זה רע. טוב לא ממוקד, זה רע. נסביר. הרצון שלי לאכול, זה מעולה. זה טוב. זה ריבונו של עולם טבע בי, זה אלוהי. לאכול כמו בהמה? לקחת את הטוב והזזת אותו לרע. כלומר, יש רק טוב. לכן אסור לך לכפות על עצמך כלום. רק לנתב. רק לנתב כוחות. אנחנו לא כופים, אנחנו לא מדכאים, אנחנו לא מחלישים, אנחנו לא אוטמים כוחות, אנחנו רק מנתבים כוחות למקום הנכון. אמרנו, איזה הוא גיבור? הכובש, כביש. הסולל דרך ליצר, לרצון להופיע. בסדר? עכשיו אני אמשיך. הרצון לאישה, מצוין, רק תנתב אותו לאחת ובקדושה. להמשיך? הרצון ללמוד הוא מצוין. הרצון שיהיה לי הרבה דברים, שיהיה לי רכוש, זה מצוין. רק אל תיקח את שלו ואת שלו. רק אל תקנה, אל תחמוד. אבל זה רצון מעולה.
אמרתי לכם, אין כלב אחד שרוצה שיהיה לו רכוש. לאדם יש רצון כזה, זה תכונה מלאה, זה ממלא אותך, זה נותן לך יכולת שליטה, השפעה, אני, שאין לו כסף, משול כמת. למה הוא משול כמת? כי הוא לא יכול לפעול בעולם. אדם שיש לו הרבה כסף, יכול לפעול בעולם, ברוך השם. לא בגלל זה מי שאין לו הוא פחות שווה, אבל מי שיש לו יכול לעשות הרבה דברים נפלאים, הרבה דברים טובים, חשוב מאוד. זה לא רצון גס, זה לא רצון נוכרי, זה לא רצון לא אלוהי. זה ריבונו של עולם טובה בך, תשמח במתנה האלוהית שיש לך. עכשיו אני חוזר לפה, אם ככה ריבונו של עולם עושה רק טוב. במקום שהטוב לא מגיע, שנייה אוהד, במקום שהטוב לא מגיע, זה רע. הבנת אותי, מיכל? מה עם רע שהוא לא מוסיף את הדין בכלל? זה לא קשור לאיך אנחנו סוללים דברים. יש דבר רע מאוד מאוד שקרה בעולם, בלי שאף אדם קשור לזה. זה מה שאתה חושב. מה זאת אומרת? אתה לא מכיר את כל המציאות. אתה לא מכיר. רק אנחנו מבינים את ההנחה. כתוב, הגמרא במסכת בבא בתרא מדברת על שלושה שהתכוונו לשם שמיים. מה? לא, שטן, פנינה. שטן ופנינה לשם שמיים נתכוונו. מי זאת הייתה פנינה? פנינה הייתה אישה של אלקנה, ספר שמואל פרק א'. והייתה לפנינה היו הרבה ילדים, בנים ובנות. ולחנה, האישה השנייה של אלקנה, לא היו ילדים. ופנינה הייתה, היא כל הזמן צוחקת עליה. אין לך ילדים, אין לך ילדים. עכשיו תראה מה קורה. כתוב שחנה, בגלל שפנינה מצרה לה, בגלל שהיא מייצרה לה, אז היא עומדת בתפילה. ושהיא צוחקת עליה עוד יותר, היא אומרת, תגיד לי, מה אכלת היום את הבן שלך? איזה בגדים אלבשת לבן? מוישה שלי הולך לגן, מה שלך? והיא מצערת את חנה. וחנה כל כך מצטערת ועומדת בתפילה וזוכה לילדים. אבל המדרש ממשיך, שעל כל ילד שנולד לחנה, פנינה קוברת שתיים. קוברת שתיים, לחנה נולדים הרבה ילדים. פנינה קוברת שתיים. ואומר המדרש, פנינה לשם שמיים התכוונה. היא רצתה לצער אותה כדי שתוציא מעצמה תפילה יותר גדולה. להמשיך? טוב, עכשיו אל תשאלו, זה לא שיעור בתנ"ך. שטן, אותו דבר, שטן שיורד לאיוב ובא להטריד את איוב. אומר המדרש, זה הגמרא בבא בתרא. שטן, איוב ופנינה לשם שמיים התכוונו. כלומר, גם הרע שאתה לא מבין אותו. מה איוב עושה? הוא קובר ילדים בילדים. איוב קובר ילדים. תגיד לי, מה טוב פה? לשם שמיים התכוון. עכשיו תראה, אני רק אמשיך. זה לא סוג אישור על סוגיית הרע בעולם. הבאתי רק כדי להבין את ההבדלים, אני חוזר לג'רמי על החסד. אבל נתתי לך את התשובה להבין את העיקרון, בסדר? עמיחי. כן, אוהד. יאללה, אני חוזר רק לפה. עודף אהבה זה מסוכן. הגמרא אומרת, התורה אומרת בספר דברים. תקשיב טוב. ארור, יש ארור, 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 ארור. זוכרים שם בספר דברים? ארור, נו תמשיכו אותי. ארור שוכב עם אחותו. לא. למה ארור? כי חסד עשו. ארור שוכב עם אחותו כי חסד עשו, זה הפסוק. למה חסד? יותר מדי אהבה. אהבה זה לא לאחותך. אהבה זה לא אהבה, זה לאשתך. כלומר, יותר מדי אהבה, יותר מדי זה חסד. כשהאהבה מלאה יותר מדי, בלי גבולות, וכשאין אלוהים אין מגמה בעולם, וזה ארור. יאללה, חזרנו לאסלאם, מתוך זה אמרנו, אנחנו בפסקה לא, סיימנו את אי, סיימנו, הגענו לבב, לא, גם את זין, יוד, יוד, חברים, יוד, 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 פסקה יוד, יאללה. ויתר, רואה אני כי אכן אין לי לשאול, כי אם את היהודים. תראו, המילה יהודים לאורך כל ההיסטוריה הייתה ביטוי של גנאי. לא שמעתם את הביטוי יהודון? יהודון זה מילים ככה ל... יהודונים כאלה, אתם יודעים, המסכנים האלה, האלה ש... אין מה לעשות איתם, תמיד היה בדיחות כאלה. מי שמכיר את הבדיחות של הגרמנים, הבדיחות של הפולנים, הבדיחות שם של
הקוז'קים האלה, עד כמה יהודון יש לו שבע נשמות, איפה שלא תזרוק אותו הוא תמיד... כי הבזויים שם שבבני האדם. רואה אני כי אין לי לשאול את היהודים, את היהודים שהם שארית בני ישראל. שכנראה יש בהם משהו, אני אומר לכם, המילים האלה, שארית בני ישראל זה המחלוקת הכי גדולה היום בעולם. זה המחלוקת הכי גדולה היום בעולם. היא המחלוקת הזאת, מה? לא, לא, לא. המחלוקת היום, אם אנחנו שארית בני ישראל, זה המחלוקת הכי גדולה בעולם, אני אומר את זה רגע, זה בשלושה כיווני מחלוקת. מחלוקת אחד מול העמים. מול העמים. שהנצרות טוענת שהם עם ישראל. אמרתי לכם, נסראללה ואחמדינג'אד מעולם לא קראו לנו בני ישראל. בני ישראל, יש לי כתבים שנסראללה כותב שם שהוא מעריץ את בני ישראל. הוא מעריץ את בני ישראל, זה עם הנפלא. אז אתם ציונים, פליטים מאירופה, הכל נפלא. רק לא בני ישראל, כי בני ישראל זה עם נפלא, זה עם זה, אתם קורא הכביש, הכל נפלא. גם ערפאת, אתם צאצאים של זה, צאצאים של זה, אתם לא בני ישראל, כי בני ישראל זה עם הנפלא. קנה לנצרות, הם לעולם לא יגידו שאנחנו בני ישראל. מחלוקת שנייה, אם יש כזה דבר בני ישראל. אמרתי לכם, האג'נדה החדשה שהיום רצה בכל הקמפוסים, זה גזענות. כשאתה אומר בני ישראל, אתה גזען. אתה גזען. והיום תראו מי שיש לי שני ספרים עבי קרס במשרד שלי על הגזענות בישראל וכמה אנחנו גזענים, גזענים, גזענים כי אתה רוצה לחתן רק עם יהודים. שמה, למה? להיות גזעני? או רגע, סוגיה אחרת, נגיע לפה, זה עוד כמה פרקים, נתעסק בעיקר עם הסוגיה הזאת. סוגיה שלישית, הראיתי לכם מפרופסור זנד, איך קוראים לו? שלמה זנד ועוד הרבה הרבה שממשיכים אותו שרוצים לומר שהבעיה הכי גדולה של עם ישראל היום זה שאנחנו לא מרשים להתבולל. אם נתיר להתבולל, הם קוראים לזה כללת עזרה. אם נתיר, כאילו עזרה אסר להתבולל. כללת עזרה היה מותר. אבל אם נתיר להתבולל, הכל יהיה בסדר. רק מאז שהתחלנו לאסור את ההתבוללות, הכל נהיה רב אמר. ברגע שנתיר להתבולל, הכל יסתדר. ובכלל אין כזה דבר עם ישראל. עם ישראל זה המצאה של הציונות החדשה כדי לכנס את כולם לארץ ישראל. אין כזה דבר. שימו לב שהמחלקות הן משלושה כיוונים. אחד, בתוך עם ישראל. האם יש כזה עם ישראל או מדינת כל אזרחיה? שתיים, האם זה גזענות בכלל? כלומר, יכול להיות שיש עם ישראל, אבל אסור לך לדבר על זה, כי זה גזענות. היום לא תשמעו מישהו בחוץ מדבר את המילה עם ישראל. עם ישראל נהיה מילה של דתיים. החברה הישראלית. משברי החברה הישראלית. החינוך בחברה הישראלית. שימו לב, כי עם ישראל זה נהיה מילה של דתיים גזענים. איך לב? מה? מורים בבית ספר אסור להגיד עם ישראל. כן? איפה שמעת את זה? מורה אחת שמתמדת בנערים. אסור להגיד את המילה עם ישראל. לא, זה מכלל, זה ירד בתעודה שאסור יותר לכתוב לאום. אסור לכתוב לאום. אסור לכתוב לאום, כי זה נהיה גזענות. עכשיו, תעזבו, לא מטפלים בכל המחלות נפש של עמנו היקר, שכל אחד מכם יגדל, יהיה בעמדת מפתח. כן, אדון וורצמן? יהיה בעמדת מפתח. תגיד משהו לאבא, שיסדר את... שמעת מה קורה בבית ספר? רגע, תגיד הכל. דניאל. שר החינוך יושב פה, נו. בנהריה, שמעת בנהריה? שאבא יפסיק להעביר תקציבים לנהריה, בסדר? ושמעו אותי בהקלטה, זה בכלל מסוכן. יאללה. אני ממשיך. יוד, אמר הכוזרי. רואה אני כי אין לי לשאול את היהודים שהם שארית בני ישראל. רואה אני כי הם ההוכחה לדבר הזה כי אחר יש לאלוה תורה בארץ. עכשיו תראו את הדיוק על הבארץ. כלומר לא שלאלוהים יש תורה, לאלוהים יש תורה בארץ. הנקודה היא בארץ. האם יש פה תורה שחיה בארץ ישראל? כלומר האם יש תורה שרלוונטית לחיים? כל הדתות התורה לא קשורה לחיים. אין בקוראן או בבייבל או בבודה, או בכל דת אחרת, דברים שרלוונטיים לחיים. כלומר, אני אגיד את זה ככה. אין הלכות נטילת ידיים. אין הלכות בית שימוש. אין הלכות חתונה. אין הלכות גירושין. אין, זה לא קיים. הלכות אכילה. אין, זה לא קיים. המקום היחידי שיש ספר הלכות, זה למקום שיש בו תורה בארץ. כשהייתי צעיר, תמיד הצבן אותי, למה התורה רלוונטית גם ממני אותך אני קושר את הנעליים? אבל היום אתה מבין שזה לגודלה. כלומר, יש נפקמינה לכל דבר, יש רלוונטיות לכל דבר. ואז שלח לקרוא לאחד מחכמי היהודים וישאלהו לאמונתו. מה? חבר או יהודי? כן, עכשיו מתחיל החבר, עד עכשיו לא היה פה החבר.
שים לב שאצל היהודי הוא קורא לאמונתו, ובשאר הדברים הוא לא קורא לאמונתו. מה זה החדית? חדית? זה ספרים שחוברו טיפה יותר מאוחר, שהן מנתחות את הקוראן ונותנות ממנו הרבה הנהגות. למשל, מוחמד בקרב חייבר שיקר וגרם לנציג מטעמו שיהיה השופט ביניהם, ולאחר מכן הנציג מטעמו שהיה שופט ביניהם שחט את כולם. בסדר? ראיתי? אז החדית מוציאה מפה פסק הלכה שמותר לעשות הסכם עם האויב אם הוא משרת את המוסלמים. זה חדית. בסדר? החדיתים נכתבו 100-150 שנה אחרי מוחמד. זה הלקח של הקוראן? כן, המסקנות. מה? זה לא סוג של הלכה? אני אגיד ככה, תראה, הנהגות בחיים זה לא הלכה. לא, עוד פעם, לא לשתות יין זה משם, אבל גם בלא לשתות יין יש חמש דעות: האם אסור יין, האם אסור להשתכר, האם אסור ענבים, האם... יש להם איזה משהו למצווה להרוג יהודים או משהו? לא, יש ג'יהאד נגד הכופרים. שאנחנו כופרים. כולם כופרים, גם הנוצרים. האיראן, איראנים, הבעיה שלהם זה לא אנחנו. גם יש שטן גדול, יש שטן קטן, אתה כולה שטן קטן. השטן הגדול זה אמריקה. הנוצרים והמוסלמים נלחמו רוב החיים ביניהם. רוב החיים, רוב ההיסטוריה. מסעות הצלב לא היו נגד היהודים. מסעות הצלב היו לשחרר את ארץ הקודש מהמוסלמים. על הדרך הרגו כמה יהודים. כמה? מאות אלפים. על הדרך עברו בקהילות, אז הרגו יהודים. יש מצווה להרוג גם יהודים. את הכופרים. את הכופרים. גם את השיעים. זה מה שבאתי לומר. גם השיעים כופרים. אני לא אומר את זה, אתה כל הזמן נוסע למשוך אותי לשם. לא, בגלל שזה הכנעה, אז מי שלא מכניע את עצמו צריך להכניע אותו. אני יודע, נכון, זה מה שאמרתי. אז למה הם לא נוסעים לאורך אירופה? את מי? למה הם הולכים לאמריקה? למה אירופה? למה משתלטים על אירופה? לא שמת לב מה קורה באירופה? איראן לא רוצה להחזיק את אירופה. יש פיגועים. בלי סוף. אל-קאידה, אירופה יש לו הרבה יעדים. מי שמכיר את אל-קאידה, אל-קאידה לדוגמה זה ארגון, נו? ארגון סוני. גם בסונים יש קיצונים. אל-קאידה זה ארגון סוני. חיזבאללה זה ארגון שיעי. שיעי. ולכן שהחיזבאללה יצטרף, למי הוא יצטרף בסוריה? לאלאווים. חיזבאללה לא יצטרף למורדים. בעצם החיזבאללה ואל-קאידה נלחמים אחד בשני בסוריה. מי שמבין עמוק. אל-קאידה, כלומר הג'יהאד העולמי, מה שנקרא, זה ארגונים מסונפים לאל-קאידה, נלחמים דרך החיזבאללה ששותף לאלאווים. כי מה זה האלאווים? האלאווים יצאו מתוך השיעה. זה יצא, יש סונים אלאווים, מתוך האלאווים יצאו האלאווים. אסד הוא אלאווי. בסדר? הם עוד יותר כופרים. האלאווים זה הכופרים שבכופרים. אתם מביאים לי כל מיני מילים יהודיות, אבל זה עוד יותר רחוק. בסדר? איך הגענו לזה? על החדית. בסדר, לא משנה, בכל מקרה... אמרת שזה, אל-קאידה הם כופרים, אבל הם דתיים, כל הדעות שלהם דתיות בהחלט, הם... נו, מה אמרתי? אמרת כופרים, אבל... מי כופר? אל-קאידה? אל-קאידה עם סונים. החיזבאללה הם כופרים לדעת אל-קאידה. בסדר? ולדוגמה, לכן מצרים זה חילונים שיצאו נגד האחים המוסלמים, שהם סונים. סונים. לכן שני הדעות במצרים, גם השלטון הקודם וגם השלטון הזה, כולם היו נגד סוריה, כי היא אלאווית. היא אלאווית. זה משהו אחר לגמרי. איראן זה פרסי, זה משהו אחר לגמרי. אבל הם השתלטו על זה, הם שיעים. איראן לא באמת תומכת בחמאס. איראן לא באמת תומכת בחמאס. אבל עזבו את זה, נו יאללה, מה אתם? זה מוצר מתקלה. כל אלה מסביב זה מוצר מתקלה. תאמינו לי, מוצר מתקלה. אחד, כי הם עושים את זה לעצמם. כמו הכוסות חד פעמיות, נכון? כמו הכוסות חד פעמיות, סתכלו, כל המדינות מסביב זה מוצרים מתקלים. סוריה פעם הייתה, היום זה, פעם באירופה הייתה יוגוסלביה. המדינה הייתה חזקה, כשהייתי ילד, עם היום הנבחרות כדורסל הכי טובות.
גם בכדורגל. היה מעין הזה, שזה ארבע מדינות נהיה, קרואטיה, בוסניה, זה, זה. מה, סלובקיה, זה הכל, זה מדינות. רוסיה פעם הייתה, הדוב הרוסי, זה היה טורף, זה, זה, זה היה מפחיד לחשוב על, על התעשייה הזאת, המלחמה, העוצמה הזאת של חצי אירופה, כולל סין, עוד, היה קומוניסט. מה זה נשאר מזה היום? תסתכלו, מה נשאר? אירופה הייתה רובה קומוניסטית. מי נשאר? גרמניה, רומניה, פולין, צ'כיה, רוסיה, סין, כל, זה משהו, זה תפס ככה את כל זה, מה? כל מזרח אירופה. כל מזרח אירופה, אבל זה היו עיקר המדינות. מה היה במערב? אנגליה, ספרד וחצי גרמניה. אמרתי, אנגליה, ספרד, חצי גרמניה. לא, היו עוד כמה, אבל זה היה עוצמה. אירופה כל הזמן השתייעה באמריקה. והיום מה? זה הכל קרה, זה כלום, זה כזה. דרך אגב, בשניות זה קרס, בכמה שנים טובות זה אין כלום היום. תסתכלו היום את כל הארצות שמסביבנו, הם כולם, אמרתי, זה חומר מתכלה. זה חומר מתכלה, תחשבו על זה ככה. אין מה להתעסק בזה, אנחנו לא מוטרדים מזה. נשמור על ביטחוננו, אבל זה חומר מתכלה. היום באירופה מרגישים מאוד את עליית האסלאם שם, כי כשאין כלום, כשאין אמת, כשאין תורה, כשאין חיים, כשאין עוצמות, כשאין אמונה, אז האסלאם מתפשט שם, ואמרתם פה צרפת, נכון? אבל אני חושב שזה בעוד מדינות, אני שמעתי? בגרמניה עוד 10 שנים מהיום מוסלמת לגרמניה. בסדר, לבנות מסגד זה רק כסף, זה עוד לא אומר שיש שם אנשים. לא, אנגליה 15 שנה. יש תחזיות בכל מדינה. גם אנגליה? אומרים פה שהאסלאם באנגליה. מה? לא, שמעתם את ההבדל? יש להם עוד הרבה מה לגדול. יאללה, יאללה, חברים, אבל בואו תונו, סתם הם מורחים אותנו. תראו איך הכוזרי מתחיל. אני מאמין, אמר לו החבר, תראו את ההבדל בין כל הדתות, איך הן מתחילות? כל הדתות מתחילות לדבר על אני מאמין בבורא שמיים וארץ, אני מאמין באלוהים שברא את האדם, ברא את נוח, ברא פה, ברא שם, ברא זה, ברא את השמיים ואת הארץ, הכל מתחיל מבריאת העולם. החבר, הנציג היהודי בעצם מתחיל הפוך. אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אשר הוציא את בני ישראל באותות ובמופתים ממצרים, וקלקלם במדבר והנחילם את ארץ כנען, אחרי אשר העבירם את הים ואת הירדן במופתים רבים, ואשר שלח עליהם את משה בתורתו, ואחריו אלפי הנביאים, שכולם קראו את תורתו ביעדם שכר טוב לכל שומריה ועונש לכל עובר עליה. אנחנו מאמינים בכל הכתוב בתורה הזאת והדברים ארוכים. מה הוא בעצם לוקח אותו? הוא לא לוקח אותו לתנ"ך. זה בדיוק הנקודה. הוא לא לוקח אותו לתנ"ך, הוא לוקח אותו ליציאת מצרים. תסתכלו. הוא לא לוקח לשישה ימי בראשית, שבת, אדם הראשון, גן עדן, נוח, מבול. הוא לוקח אותו לעם ישראל. אז מיד צצה לו שאלה, תראו את השריף הבא. לא לחינם, לא התחלתי לשאול את היהודים. לא לחינם, התחלתי בראשונה לשאול את היהודים, כי כנראה לכם שכל. אתם כי מדעתי, כי בשלשלת הקבלה שלהם נתנתקה כבר מדעתם, ודעתם נתמעתה. אתם לא אנשים אינטליגנטים, הוא אומר ליהודי. היית, אתה יהודי, היית צריך לענות לי תשובה אמיתית. איזה תשובה? מאיפה זה התחיל? אלוהים ברא את השמיים ואת הארץ. תראו איך המוסלמים והנוצרים מתחילים. אלוהים, או הפילוסוף, אלוהים ברא את השמיים ואת הארץ, ואחרי זה שישה ימי בראשית, ואז נולד אדם, ואז גורש מגן עדן, ואז נוח, אברהם יצחק, תתחיל מההתחלה! ואתה יהודי לא מתחיל מההתחלה. במה יהודי בוחר להתחיל? אתם שמים לב? הוא לא מתחיל מהבריאה, אלא ממה הוא מתחיל? מה זה עם ישראל? הבריאה. גאולה. לא. הכל נכון. נתחיל ככה, בואו, תחשבו רגע לוגית, עזבו רגע את הספר. הוא שואל אותו על הבורא, נכון? כל הדתות מתחילות מהבורא. הבורא בשבילי. הופה. הוא לא מדבר על הבורא, הוא מדבר מתי הבורא פה בארץ. אמרתי לכם, אני לא יודע מתי נברא העולם. תשאל את הגיאולוג מתי נברא העולם, הוא יגיד לך לפי סוג הקרקע. תשאל את הביולוג מתי נברא העולם, הוא יגיד לך מתי הפעם הראשונה שהיה קרקע, מתי הפעם הראשונה שהיו חיות, מתי הפעם הראשונה שהיה תא. עד היום אפשר לדעת מתי היו פעם ראשונה חיות בכדור הארץ. מתי פעם ראשונה היו קרקע כבר. מתי פעם ראשונה היו מים. תשאל את ה... אתה יכול לשאול את כל מי שאתה רוצה. אנחנו סופרים למתי פעם ראשונה שיש אדם. אנחנו, בריאת העולם שלנו זה מתי שנברא אדם. כי תגיד לי מתי אתה סופר, אני אגיד לך מה העיקרון אצלך. הוא אומר לו,
אני לא מתחיל את התורה. התורה שלנו מתחילה באמת עם מתי שריבונו של עולם החליט להופיע פה בארץ. היום שהאדם היה בימן, לא? לא. עכשיו צריך לדעת את ההבדלים של ימים. שאלה טובה, רק אני לא מתכחש. כלומר, כל אחד יכול להגיד, תראה, העולם קיים מיליונים, יכול להיות. אני אמרתי שרק מבריאת האדם יש 6,000, 5,000, עוד מעט 6,000 שנה. עכשיו תגיד לי, אבל גם הוא לפני כן, כן, אנחנו מדברים על האדם המוסרי. האדם שכבר הולך לעבוד בגן עדן. האדם, זה כבר קומה אחרת. כלומר, אתה רוצה לפני כן שהיה הומו ספייס, ואתה יכול... אני מדבר על השנים, מבריאת האדם. לא, 365 ימים, לעומת ימים ש... אם אתה אומר שנגיד הגיאולוג אומר חמישה... אתה שואל מתי זה השתנה. אני אומר, אתה שואל מתי התחיל הזמן. זמן. זמן של ימים. אמרתי, זמן זה ביחס לאדם. לכלב לא משנה בין כמה הוא. אין זמן לאדם, לכלב. התורה דיברה ראשון מן האדם, אני אמרה חמישה. אז היא מתחילה את הזמן, מתי שיש אדם. לכן שבת זה היום הראשון. יש מחלוקת בגמרא מה קורה כשאדם הולך במדבר, ולא יודע איזה יום היום. שכל יום הוא עושה שבת? לא כל יום, כל יום בטוח הוא לא עושה שבת. מעכשיו מתחיל לספר שבת. או, שתי דעות בגמרא. אדם במדבר, או, לא זוכר איזה יום היום. הוא עושה שבת. דעה ראשונה אומרת, מתחיל היום יום ראשון. היום יום ראשון, נתאר לך חשב חודשיים במדבר, מדבר סהרה. לא יודע איזה יום היום. היום יום ראשון, מחר שני שלי, עוד שבעה ימים עושה שבת. זו דעה ראשונה בגמרא. דעה שנייה, עושה היום שבת. ואז שישה ימים, היום שבת, שישה ימים. מה המחלוקת ביניהם? מה ההתחלה? האם ההתחלה היא שישה ימים? עכשיו אתה מבין את הסוגיה? זה בדיוק הסוגיה של בריאת העולם. בסדר? או ששבת, בשבת הכל, זה שבת, שבת, שבת הכל התחיל. בסדר? נכון. נכון. בטח שכן. בטח. זה העוצמות היום של המדע. כי צריך להבין רגע, שוב. אני רק חוזר רגע במשפט אחד לספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, נכון? נמשיך? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אנחנו עוד לפני היום הראשון. לפני היום הראשון מה יש? חושך, אור, מים, קרקע. זה כבר קיים, לא? חושך, אור, רוח אלוהים מרחפת על פני המים. זה כבר קיים. כלומר, ביום הראשון כבר הכל קיים, אומר הרמב"ן, וכל השישה ימים זה התפרטויות שלו. עכשיו, שאלה אם אתה סופר את היצירה הראשונית או את היצירה של ההתפרטות. אתה אומר לי, בוא נלמד ספר בראשית. שנה ב', פרשת בראשית, נתחיל ללמוד. זה לא הנושא. לא, אבל אתה מבין, אורי? מה? נכון, זה מה שאמרתי. את מה? לא הבנת. אם יש חושך, זאת אומרת שיש אור. אין חושך אחר. המדרש אומר שבששת ימי בראשית חושך ואור שימשו בערבוביה, וביום רביעי הוא רק סידר אותם. שים לב, ביום הרביעי יהיה מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום לבין הלילה, אבל הם היו גם לפני כן. כי לפני כן הם שימשו ביחד. מה זאת אומרת שהלילה הייתה מציאות? חברים, עזבו, ספר בראשית, נלמד בבראשית, עכשיו אנחנו פה. לא, אפשר להיכנס, זה מאוד מעניין, אבל זה לא הנושא. רק בגלל הזמן אני ככה מרשה לכם לגנוב עוד דקה. אני רוצה להראות פה את הנקודה. כי זאת הדת היחידה שלא מדברת על אלוהים בשמיים, מזה הוא מתחיל. שבוע הבא נתחיל מזה, ניכנס לזה, אבל שימו לב ש... אתם יודעים, אולי מחר... טוב, אני אגיד את זה אחרי הרבית, אבל נסדר קצת הזמנים קצת אחרת. זה הדת היחידה שלא מדברת על אלוהים בשמיים, אלא מדברת על אלוהים פה. אלוהים פה.
שיוויתי השם לנגדי תמיד, כל רגע אתה פה איתו. לכן יש לך הרבה תרי"ג מצוות, לכן יש לך כל רגע מה לעשות. זה הדת היחידה לעומת הבודה, הנצרות, הפילוסוף, האסלאם, שלא מדברים על אלוהים בשמיים, או שהוא קיים, או שהוא מת, או שאתה צריך להיכנס לנירוונה, מחיקה, נירוונה זה מחיקה, למחוק את עצמך מהאלוקות. זה הדת היחידה שמדברת על אלוהים בארץ. ושימו לב פה למילים. אני, איך הוא כתב, נתן למשה בתורתו בארץ. אני מאמין באלוהי אברהם יצחק ויעקב. עכשיו כשהוא מתחיל להקשות לו ואומר לו, אתה יהודי, אתה לא חכם, למה אתה מתחיל עם זה? הוא אומר לך, זה דת שמבוססת על ההיגיון. אבל אנחנו לא דת שמבוססת על ההיגיון. על מה אנחנו מבוססים, כמו האסלאם והנצרות והפילוסוף, על מה אנחנו מבוססים? על הראייה, על האמונה. דת שמבוססת על הראייה, על האמונה, מתחילה לא מבריאת העולם, כי בריאת העולם היא לא רלוונטית. למה אני מתחיל? מתי אלוהים היה פה? מתי אלוהים היה פה? מתי נפגשנו עם אלוהים? ומתוך זה כל הנקודה היהודית מתחילה. צהריים טובים.